דגמים מחרס של מקדש. גיאוגרפיה מאוד מאוד ברורה פה. דוד נקלע לשדה הקרב, הוא לא התכוון להילחם. שאלה גדולה בארכיאולוגיה, מה התאריך? המלך של ישראל. זה נדיר, זה בעצם חד פעמי מה שקרה. סיפור מכונן של התרבות האנושית. יש לנו פה אתר מלפני 3,000 שנה. ברוכים הבאים לחירבית קייפה. אנחנו נמצאים בלב השפלה, כי מתחת לשמש נמצא האתר תל זכריה, והוא כנראה הזקה המקראית, ומאחוריי הגבעה החומה הזאת, חירבית שווייקה בערבית, היא כנראה סוחו המקראית. ארכיאולוגיה זה כמו קוסם. יש לך כזה כובע, אתה מכניס בפנים כל מיני דברים, פתאום יוצאת יונה. אז גם אנחנו, מה אנחנו עושים בארכיאולוגיה? לוקחים את הכובע, מכניסים חומות, מכניסים קרמיקה, מכניסים פחמן 14, פתאום יוצא דוד המלך. דוד המלך הוא הדמות הכי מפורסמת במקרא. כשמיכלאנג'לו עושה לך פסל, הוא לא שם לך את חזקיהו או צדקיהו, נכון? הוא לוקח את דוד. אני הגעתי לחירבית קייפה יחד עם סטודנט שלי, סער גנור. הוא עבד בסביבה בתור פקח של רשות העתיקות. הסיבה שסער מתעניין בו ויוסי עוד יותר, זה כי בשטח, סער אומר לו, ישנם חרסים ברזלים. וכאן מתחילה החפירה המרתקת הזאת. שמעתי על הקצה שמשקיף לעמק האלה, הכביש הראשי מכיוון פלשת לכיוון יהודה, והיה ברור שזה אתר מאוד חשוב. בשנת 2008 ארגנו משלחת גדולה וחפרנו במשך 6 שבועות עם 30 אנשים. יוסי בחפירות לוקח דגימות של ממצאים אורגניים, שולח אותם למעבדה. ההפתעה הגדולה הייתה כשהתוצאות הגיעו. והתשובה מהממת את המחקר. מחצית ראשונה של 100 עשירית לפני הספירה. יש לנו פה אתר מלפני 3,000 שנה, ממש מתקופת דוד המלך. זה נדיר, זה בעצם חד פעמי מה שקרה פה. וזה החשיבות של חירבית קייפה, היא משקפת לא את סוף הממלכה, אלא את ראשיתה. באותו הרגע זו הייתה מהפכה שלמה, כי לא הכירו אתרים מתקופת דוד המלך לפני כן בארכיאולוגיה של ארץ ישראל. זה ממש הימים של ראשית ממלכת דוד ושלמה, הממלכה המאוחדת. גיאוגרפיה מאוד מאוד ברורה פה. אנחנו בין סוחו להזיקה, חירבית קייפה שעריים נמצאת באותו אזור. מה קורה לפי המסורת המקראית בין סוחו להזיקה בתקופת דוד? הקרב המפורסם בין דוד וגוליאת. גוליאת הגיטי, איפה גת? עוד 12 קילומטרים לכיוון מערב, בתל אספי. זאת אומרת שחירבית קייפה היא לא בבקעת באר שבע, היא לא בעמק הירדן. היא בדיוק במקום שהתנ"ך גם מתאר שדוד נלחם באזור הזה. כל הקונטקסט הגיאוגרפי הזה פתאום מקבל משמעות מאוד מאוד ברורה בימי דוד המלך. העמק הפורה שמלפנינו לפי הרבה חוקרים הוא המקום שבו היה הקרב הכי מפורסם אולי בתולדות המין האנושי בין שני אינדיבידואלים, בין ענק ערל פלישתי לרועה צאן אדמוני. דוד נקלע לשדה הקרב, הוא לא התכוון, דוד הוא לא מצ'ו שחיפש להילחם, הוא לא אדם שחיפש קרבות, הוא אדם שהמלחמה תפסה אותו במקרה. הרגע הזה שבו דוד מחליט שהוא זה שניגש לקרב, הוא רגע שבו אין אף אחד אחר שניגש לקרב הזה. הוא רגע שבו כולם עובדי עצות ולא יודעים מה לעשות אל מול האיש הענק הזה שעומד מולם ומחרף את אלוהי ישראל. ובמקום שאין אנשים הוא איש, במקום שהם לוחמים הוא הופך להיות לוחם. אני חושבת שבאמת היה שם אירוע שהיה בו צריך מנהיג שלא היה. הסיפור הוא לא על דוד שמנצח את גוליאת, אלא על אלוהי ישראל. הגבורה היא גבורת אלוהים ולא גבורתו של דוד, של אדוני המלחמה ולא לאדם. בשלב הראשון טענו הכל מיתולוגי, אין דוד, אין שלמה, זה סתם אגדות. אבל כשמצאו את כתובת תל דן שמזכירה את דוד המלך, ברור שהוא היה דמות היסטורית כי הוא מוזכר בכתובת ולכן התיאוריה הזאת התמוטטה. צריך לציין שבירושלים ובכל האתרים השונים לא נתגלו ממצאים ברורים מהתקופה של דוד. כך שמבחינה ארכיאולוגית באמת לא היו נתונים רלוונטיים מתקופתו. מה זה בעצם התקופה של דוד? אנחנו בדיוק במעבר מתקופת השופטים לתקופת המלוכה. לפני כן, במשך כ-200 שנה, אנחנו יודעים שהייתה חברה כפרית, אנשים גרו בכפרים קטנים. כשיש ממלכה, המצב משתנה. יש לך חברה עירונית, יש כבר ערים, יש מערכת שדואגת לגביית מיסים, לביצורים, לשמירה, צריך כתב כדי להעביר הוראות ממקום למקום. פתאום אתה מוצא אתר מתקופת דוד, עם בנייה מלכותית, עם כתובות,
עם ביצורים, עם כל הדברים המדהימים. החפירה מגלה כאן לא רק את החומה העתיקה, אלא גם שער. בצד שמאל עד היום ניתן לראות את אבן הפותה, את הציר של הדלת של השער. הנה שער שני תאים, אחריו שתי אומנות נוספות, ואחריו עוד שני תאים. בצד פה תעלת ניקוז, כל אלה מכלולים מובהקים של בנייה בתקופת הברזל, בתקופת ממלכת ישראל. עד חרב בית קייפה לא היה שום עדות מסייעת למסורת המקראית. לכן אמרו, היא לא נכונה, היא לא יודעת, היא לא זוכרת, ואין לה רקע אמיתי שהיא מיתולוגית. אבל ברגע שבחרב בית קייפה נתגלתה עיר מבוצרת מאותה תקופה, אתה מקבל באמת חיזוקים ורואה שהמסורת הזאת לא מצוצה מהאצבע. כל היבט והיבט שאנחנו בודקים בקשר לתרבות של חרב בית קייפה, הוא לא מתאים לאתרים כנעניים, הוא לא מתאים לאתרים פלישתיים, הוא לא מתאים לאתרים של ממלכת ישראל הצפונית, הוא מתאים אך ורק לאתרים של ממלכת יהודה. את מה שמוצג עכשיו פה בתערוכה המיוחדת הזאת, הממצאים הכי חשובים יצאו למשל מכאן. דגמים מחרס של מקדש, שתי כתובות. כתובת מהמאה העשירית לפני הספירה זה דבר נדיר ביותר. לקח להם לא מעט שנים לפענח אותה. והכתובות אולי הם מהממצאים המדהימים ביותר, כי הרי אחת הטענות היו שלא היה כתב, ולא יכלו להעביר זיכרונות היסטוריים מדור לדור, ואז אחרי מאות שנים המציאו על דוד ושלמה כל מיני אגדות שבכלל לא היו קיימות. הממצא המדהים ביותר בכל חפירות חרב בית קייפה הוא ללא ספק דגם מקדש מגולף מאבן גיר. כשנתגלה היו שברים זרוקים על רצפה, לא ידענו כל כך מה זה אפילו, מסתבר שיש לנו ממש בית. יש קופסת אבן עם פתח. עכשיו, מעל הפתח יש לנו גילוף של קורות גג, הן מעוגנות בקבוצות של 3-3-3. סביב לפתח יש מסגרות, יש מסגרת אחת, מסגרת שנייה, מסגרת שלישית. מה כל כך מדהים, שקוראים את הטקסט המקראי שמתאר את הארמון של שלמה ואת המקדש של שלמה, רואים שגם בהם הפתחים מתוארים כבעלי מסגרות נסוגות. יש פה שפה ארכיטקטונית שמאפיינת מבנים מפוארים ומבנים חשובים. והנה בחרב בית קייפה מוצאים בדיוק את אותה התופעה. אפשר לראות פה הצעה לשחזור בית המקדש עם מרכיבים שמופיעים בדגם של חורבת קייפה. עם צלעות שמסודרות 45-15 טור, זאת אומרת בקבוצות של 3, הכניסה למבנה בנויה משקופים 3 טורים ומחזה אל מחזה 3 פעמים, שזה בדיוק משקופים שמסודרים בצורה כזאת, 3-3-3. עכשיו בואו נחזור לוויכוח, הרי אמרו שבמאה העשירית אין ביהודה ממלכה, אין בנייה מלכותית, אין כתב, אין שום דבר חשוב. מה הדגם הזה מעיד לנו? שכבר קיימת בתקופה הזאת בממלכת יהודה מודעות לאיך נראית בנייה מלכותית, איך נראית בנייה חשובה שמאפיינת את תקופת הברזל. הוא גם מאיר את הטקסט המקראי, ובעזרתו אנחנו יכולים להבין יותר טוב את התיאור של ארמון שלמה וגם את התיאור של המקדש.